בואו נגיד שלום לדוקטור עדי שוורץ, עמית במכון משגב ובמכון בן גוריון. שלום לך, תודה שאתה איתנו. שלום, צהריים טובים. אז בואו באמת נדבר על הסוגיה הזו של הכניסה לרפיח. אנחנו כולנו מדברים כאן פעם אחר פעם על העובדה שזאת הדרך היחידה להשיג ניצחון. כל עוד רפיח נמצאת במצבה הנוכחי, חמאס ממשיך לקבל חימושים, אין באמת דרך לנצח אותו אחרת. ומשום מה אנחנו כבר שבועות יושבים כאן באולפנים ומדברים, הדרג המדיני גם אומר לנו פעם אחר פעם, ובכל זאת זה עדיין לא קורה. אז מה שאני יכול להגיד בהקשר הזה, זה יותר ניתוח ופרשנות מאשר ידיעה עצמה. קדימה. אבל זה נראה שמופעלים פה לחצים מדינים די כבדים על מדינת ישראל, על ממשלת ישראל. שמענו את זה ממש מפי ביידן עצמו, שאמר שהוא חייב או רוצה, מאוד רוצה, וכשנשיא ארצות הברית אומר שהוא מאוד רוצה, אז אנחנו מבינים את הרמז. הוא רוצה איזושהי עסקה, דיברו על הרמדאן, שזה יתחיל בשבוע הבא. יוצאות הדלפות בעיתונות האמריקאית שאולי יותנו כל מיני חימושים בהקשר של פעולה ברפיח. כן, אולי לא להשתמש לא מזמן... בחימושים אמריקנים כאשר מדובר על לחימה ברפיח. זו כנראה הבקשה האמריקאית. אז גם אם אין בקשה כזו ממש, אלא רק הדלפה כזו לעיתונות, אנחנו יכולים להסיק כן, אנחנו מנסים לסדר את הסאונד. המידע הזה להימנע מפעולה, או להימנע מפעולה ברפיח, או לדחות. שומעים? אנחנו שומעים אותך. כנראה הייתה לך איזושהי כניסה של שיחה לתוך השידור שלנו. אבל עכשיו אנחנו שומעים אותך. אז או שיש מאמץ מדיני, לחץ מדיני כבד מאוד על ישראל להימנע מפעולה ברפיח, או לדחות אותה. עכשיו, בעיקרון, מבחינת מה שהממשלה צריכה לעשות, כל עוד אפשר ליישב את הלחצים האלה, כלומר, כל עוד אפשר לנסות להיענות להם במידה, זה בסדר, כי תמיד עדיף לעשות את הדברים בהסכמה. תוך כדי שיתוף פעולה, שיתוף כן. פעולה עם האמריקאים, בדיוק. אבל צריך לדעת שברגע שבסופו של דבר נצטרך לקבל החלטה האם ללכת גם לבד, לפי דעתי צריך ללכת גם לבד. אי אפשר להיות חצי בהיריון, אי אפשר לעשות חצי מלחמה, לא יכול להיות שאנחנו יודעים בוודאות שיש הרבה מאוד כוחות של חמאס עדיין ברפיח, יכול להיות שחלק מהבכירים נמצאים שם, יכול להיות שיש שם חטופים ושבועים, לא יעלה על הדעת שהמלחמה הזאת לא תכלול את רפיח, צריך כמובן לעשות כל מה שאפשר כדי להגיע להסכמה עם הידידות שלנו, ושוב, יש פה עניין של חימושים, זה שיקולים לא פשוטים. כן. אבל בסופו של דבר, ישראל גם צריכה לעשות את זה לבד, אם היא תידרש. כן, אני רוצה ברשותך שנדבר על מה שנקרא היום שאחרי. אנחנו יודעים שיש הרבה מאוד גישות איך להתייחס לזה, אבל יש כמה אל תעשה שישראל חייבת לשמור לעצמה בכל מקרה ובכל הסדר יהיה אשר יהיה. בוא ספר לנו איך אתה רואה את הדברים. אז אני חושב שפה, באמת, כמו שאת אומרת, ודרך אגב, גם זה אני מבין שראש המוסד או ראש השבק היה עכשיו באבו דאבי, מה שאנחנו יודעים, זה שיש המון עיסוק בשאלה מי יהיה פה, אז יהיו פה הסעודים, או הרשות הפלסטינית, או האמריקאים, אבל השאלה יותר חשובה היא מה התוכן. כלומר, פחות חשוב מי זה יהיה, יותר חשוב דרישות סף, תנאים בסיסיים שישראל חייבת לעמוד עליהם. אחד מהם, למשל, כל רשות אזרחית, כמובן החופש פעולה הצבאי חייב להישמר בידי צהל, אני מדבר עכשיו רק על הסמכויות האזרחיות. כל ישות כזו, או רשות לשיקום עזה, או לא משנה איך יקראו לה, חייבת להכיר במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. אין שום משמעות ללקחי 7 באוקטובר, אם בעזה תקום מחר שוב ישות, או לא משנה איך יקראו לה, שתמשיך בדיוק את אותו דבר. היא צריכה להכיר במדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, היא צריכה להודיע שאין לה תביעות טריטוריאליות מישראל מעבר לרצועת עזה. אין בעזה יותר פליטים. צריך להבין, רצועת עזה, לפי האום, לפי אונרה, 80% ממנה הם פליטים. לא להבין שיש קשר ישיר בין העובדה שרוב האוכלוסייה, 80% בעזה, רואים בעצמם פליטים. מה הכוונה פליטים? כלומר, שהם מאמינים שהבית האמיתי שלהם הוא לא בעזה. כן, יש לנו כנראה... לא בדיר אל בלח, אלא באשקלון, בבאר שבע, באשדוד. אז בוודאי שאם הם רואים שהבית שלהם נמצא באשקלון ובקריית גת ובבאר שבע, סליחה, אז בוודאי שהם מנסים לחזור לזה, זה בדיוק מה שהם ניסו לעשות בשבעה באוקטובר. כן, מנציחים את מעמד הפליטות שלהם. חובה, אין יותר פליטים בעזה, אין יותר סוכנות פליטים בעזה, אין זכות שיבה, כל הדברים האלה צריכים לעבור מהעולם. אם הפלסטינים
באמת מעוניינים לבנות בתי חולים, לבנות בתי ספר, לשקם את חייהם, אהלן וסהלן, מה שנקרא, אפשר בהחלט שאותה רשות תסייע להם לעשות את זה. אבל זה חייב לעמוד בתנאים האלה שציינתי, הכרה במדינת ישראל, אין פליטות, אין שיבה, אין זכות שיבה, ואין להם תביעות טריטוריאליות מעבר לרצועת עזה. דרך אגב, זה לא אמור להיות כל כך מסובך, זה כל מה שאמרתי כרגע עומד במדיניות החוץ של ארצות הברית, של האיחוד האירופי, לא אמרתי כאן שום דבר שאמור לעורר איזושהי בעיה. מה שמפתיע אותי זה שלא אמרת שום דבר על עניין החינוך, אני חושבת שזה גם אמור להיות איזשהו תנאי סף בסיסי. בהחלט, ברגע שאנחנו מוציאים מהמשוואה את אונרה, ברגע שאנחנו מוציאים מהמשוואה חינוך כלשהו, למען המשך הפליטות, למען בעצם הניסיון... שיבה לפלסטין המלאה. בדיוק, בדיוק, בהחלט, בדיוק. כל הדברים האלה מבחינתי ייכנסו בתוך אותה מערכת חדשה. אבל מרגע שהם אומרים שאין זכות שיבה ואין פליטות, אז בעצם את באמת צודקת שכל הדברים האלה צריכים לבוא לידי ביטוי גם במערכת החינוך. כן, בוא נדבר רגע על שאלת הסיוע ההומניטרי. א', אנחנו רואים שמדינות רבות מצטרפות להצנחת הסיוע, כנראה בתיאום עם מדינת ישראל, אבל בהחלט ככה מביעות את עמדתם בעניין הזה. האם לדעתך מדינת ישראל אמורה לפקח על הסיוע ההומניטרי, על הכניסה שלו, לראות עכשיו את חיילינו עסוקים בחלוקת המזון לתושבי עזה? לא, בהחלט לא. קודם כל, ברור שזה נעשה בשיתוף פעולה איתנו, משום שמטוסים לא יכולים היום לטוס מעל רצועת עזה בלי שצהל ידע, כי הוא יכול להוריד אותם. אז זה ברור שמדובר פה על שיתוף פעולה. אני חושב שאנחנו שוגים בכלל בכניסה לתוך מחילת הארנב הזו. אני רוצה להזכיר, בשבעה באוקטובר הותקפנו בצורה ברברית, אנשים נרצחו במיטותיהם, ראשים נערפו, גופות נשרפו, וחמישה חודשים אחרי זה אנחנו מתעסקים בשאלה איך צהל צריך לסייע, להעביר סיוע לאוכלוסייה שממנה יצאה המתקפה. יש פה מצב של עולם הפוך. עכשיו, אני מבין שישראל נתונה תחת לחץ בינלאומי, ואני מבין שגם לצהל יש את האינטרס שלו, באמת שלא ייווצרו מגפות או מחלות מאוד מאוד קשות. אבל אם כבר ישראל צריכה להסכים להספקה מינימלית, הספקה מינימלית זה אומר מים, לחם, עדשים וזהו. המחשבה שרצועת עזה יכולה לבצע מה שעשתה בשבעה באוקטובר ולהמשיך לחיות בתנאים של שלוש ארוחות ביום. בתנאים של שלוש ארוחות ביום זה פשוט לא יעלה על הדעת. אני אומר שהמחשבה שרצועת עזה יכולה לארגן מתקפה כזו נגד ישראל, ולהמשיך לחשוב שדבר לא ישתנה ויהיו שלוש ארוחות ביום, זה פשוט לא יכול לעבוד. לגבי השאלה שלך, ממילא אנחנו רואים שחמאס שולט ברצועה, שחמאס שולט באספקת המזון, אנחנו רואים. כן. אנשים חמושים עומדים על המסעיות, אנחנו משקרים לעצמנו. כל הסיפורים שאנחנו מספרים עם אונרה ורשויות האום, לכן מה שצריך לעשות, ישראל בהחלט צריכה לנטר מה שנכנס. כלומר, צריך לוודא שלא נכנס נשק, לא נכנס תחמושת, אבל מרגע שהמסעיות מגיעות לרפיח, בבקשה, שהפלסטינים יעשו מה שהם רוצים. ארצות הברית מעוניינת להעביר אספקה לחמאס? בבקשה, החלטה של ארצות הברית. אנחנו לא צריכים להתעסק עם זה, אנחנו לא צריכים לבדוק לאיפה זה מגיע. אחריותו של חמאס, סוף סוף שחמאס גם יעשה משהו למען האזרחים שלו. כן, אנחנו לא יודעים שחמאס לא עושה למען האזרחים שלו. הסיבה שאנחנו רואים טענות לגבי רעב, בגלל שחמאס מוכר את זה בפי חמש מהמחיר הרגיל, בגלל שאנחנו בתקופת מלחמה, ולמעשה השלטון האזרחי ממשיך להיות שלטון חמאס. לא כל כך רלוונטי כרגע עניין הסיוע ההומניטרי לתושבי עזה, כמו העניין שאנחנו סימנו לעצמנו למטרה לפגוע בחמאס, ועל ידי הסיוע ההומניטרי אז אנחנו למעשה מאפשרים המשך העצמתו. אבל דווקא ההבחנה המלאכותית שאנחנו עושים, כאילו יש חמאס ויש את כל שאר רצועת עזה. לא, חמאס הוא השליט ברצועת עזה. אם העולם רוצה להביא עד מעבר רפיח מסעיות של מזון, בבקשה. מאותו רגע, אחריותו של חמאס. דווקא זה שאנחנו כל כך מתעקשים להוביל כל מסעית ולדאוג שכל מסעית תגיע לכל שכונה, זה מה שמייצר את האחריות עלינו. אנחנו לא אחראים לדברים האלה. ואנחנו לא צריכים להיות אחראים לדברים האלה. זאת אומרת, מה שאתה אומר זה שאנחנו גם מעבירים כאן מסר לגבי הבלתי מעורבים, so called. אנחנו קצת מטילים ספק בעניין הזה, לפי מה שאתה אומר. בהחלט. אנחנו במלחמה עם רצועת עזה. אני לא מכיר, לא חושב שמלחמת העולם השנייה התנהלה ככה, אגב, אם הם יקנעו, אם הם מרימים ידיים והמלחמה נגמרת, זה משהו אחר. ברגע שהם נכנעים, מרימים ידיים, יוצאים החוצה, זה משהו אחר. אבל כל עוד מתקיימת מלחמה,
לא יעלה על הדעת שאנחנו נצטרך ממש להפעיל חיילים שלנו ולהבטח מסעיות וכל מיני דברים כאלה. אני לא שמעתי על דבר כזה בשום מלחמה קודמת. כן. אם העולם מתעקש, ובסדר, אני מבין שיש פה שיקולים בינלאומיים מדיניים שאנחנו צריכים לענות אליהם, אוקיי, אנחנו מוכנים לתת להספקה להיכנס, אבל זה הכל. דווקא זה שאנחנו כל כך מקלים על חמאס, אנחנו נותנים לו את כל הזמן שבעולם רק להתחפר. אז הוא לא אחראי לחינוך, הוא לא אחראי לבריאות, הוא לא אחראי למזון, בטח, אז יש לו את כל הזמן שבעולם לנסות להרוג חיילים ישראלים שנמצאים שם. אני כן. לא מצליח להבין את ההיגיון של הדבר הזה. דברים ברורים. דוקטור עדי שוורץ, עמית במכון משגב ובמכון בן גוריון, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לכם.